היום עובדים אנשים במועדון נטו לטובת המועדון. הנה המשחק יצא לדרך, אנחנו בוני כמובן שניות ראשונות, 0-0, תעשה סיבוב, תחזור אלינו, 10,000 איש כאן באצטדיון בנתניה, אליך בוני. כדור גדול של ערן לוי, אבל יש נבדל.
תודה בוני, נכנסנו לדקה השישית, 0-0 כמובן בין מכבי נתניה לביתר תל אביב רמלה, שום אירועים ברחבות, זאת אומרת עד עכשיו המשחק ממש במרכז המגרש, ניסיונות של ביתר תל אביב, גיא אביב, עדיין גיא אביב, בתוך הרחבה, ההזדמנות! קרן לביתר תל אביב. קרן לביתר תל אביב, נכנסנו לדקה התשיעית למשחק, רוסלן ברסקי בצד שמאל. הנה הכדור עולה לתוך הרחבה. שוב ברסקי, מצוין להקפי. עדיין לוקאסה, עדיין לוקאסה.
עדיין מחכים, עדיין מחכים. אנחנו בדקה 11 למשחק 0-0, התקפה עכשיו של נתניה שוב נבלמת. המשחק הוא ברובו באמצע השדה, הנה עכשיו עדן שרם. עדן שרם, שימו לב, הוא אחד על אחד עם ג'דנוב. לוקח לרגל שמאל, עדן שרם בועט לו! רץ 35 מטרים, הגיע לתוך הרחבה, אבל הביתה שלו ברגל שמאל חלשה, וביתר תל אביב יכולה הייתה לעלות כאן ליתרון ל-1-0 בדקה 11. הנה הכדור פנטסטי של רן לוי לקוקבניה. מה יעשה קוקבניה? שולח את הכדור קדימה, אבל ביתר תל אביב שוב מחלצת ויוצאת קדימה. רץ. נכון, זה, כל העונה זה ככה, שכאשר אתה מוצא אותם, הם כולם עולים למעלה, נתניה, זה ברור. רגע, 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 רגע. הנה עכשיו דיה סבא רגל שמאל לתוך הרחבה, וייסמן, כן! 1-0 למכבי נתניה! שון וייסמן בדקה 12, עם כדור רוחב נפלא של דיה סבא. נתניה 1, ביתר תל אביב רמלה 0. שון וייסמן בדקה 12. פתיחה מצוינת, ואיך אמרתי לך, רגע, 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 אני רואה פתאום שניים. אני רק רוצה לענות לשיעה, שאלה מצוינת שלו קודם, שהוא אמר אין הגנה, אין הגנה. שתבין, מה שאלה את נתניה השנה ליגה, זאת התקפה קטלנית. שוער לא משהו והגנה לא משהו. ונכון שאתה רואה הרבה פעמים את נתניה חשופה לגמרי, אבל ראית מהצד השני, התקפה מסוכנת ראשונה, וייסמן מול שערק נותן גול, אתה מבין? ערן לוי, ערן לוי בועט! יואו! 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 דיה סבא, עדיין דיה סבא, עדיין דיה סבא, עדיין דיה סבא! קובי מור, כדור לתור הרחבה, מי מגיע שם?
קאסה לתורה הרחבה. צלם את הרימון השן, צלם. בדקה ה-17 רימון השן הוא בדרך כאן לעמדת השידור, אני מקווה שאני עוד מעט לא אחנק פה, אבל זהו. זה פעם שנייה ברציפות שאוהדי נתניה יגרמו נזק כספי למועדון. רימון השן בדיוק בדקה ה-17 נפתח כאן. אנחנו עם ההתקפה של ביתר תל אביב של הקאפי, אבל אלי מוחמד, זה שחקן שבאמת... אם סינה יכול להגיד לי את התפקיד שלו, אני יודע לו. בן אדם, כל פינה במגרש שנמצא הכדור, אתה רואה את אלי מוחמד, זה פשוט כבוד גדול למכבי. חבל על הזמן. אנחנו בדיוק בדקה ה-18, עדיין ב-1-0 לנתניה, שער של שון וייסמן מבישול של דיה סבא. כן? כן. להגיד... לא, לא. בראש ובראשונה לחזק את עמדת השוער וההגנה. כי מבינים שנתניה שתוקפת פה כל העונה בליגה הלאומית לא יכולה לתקוף כל העונה בליגת העל, אתה יודע. יש להם... אוהד לויטה ואריק ינקו, השמות האלה עלו. בוא נראה, כי אתה יודע, דיברנו גם קודם על אייל סגל שמחפש שותפים לבעלות. ורק עוד מילה למה שמשה אמר. משה, אני הרבה שנים מלווה את מכבי נתן. לא היה חיבור כזה בין אוהדים לבעלים. לא היה. עם כל הכבוד, היו פה... הוא בא משם, הוא בא משם. הוא יושב איתם, הוא מנהל... קודם כל הוא שומע את הקהל, כל מכבי נתניה אומר בשביל הקהל, אני רוצה לעבוד בשביל המינויים, בשביל האוהדים, מה שהם מבקשים אני הולך איתם, אני באתי משם, אני אשב איתם, אני לא אשנה את העניין הזה. אם תיקחו למשל דוגמה את אמיר קבירי, אז אמרו לא טוב שבעלים הוא בא מהיציע. במקרה של מכבי נתניה זה מקרה הפוך לגמרי, בעלים שבא מהיציע ובהחלט מצליח. ללא ספק. מבינים את זה פה כולם, בוני, ואתם מתריעים על זה כל השנה, אבל בוני הרגע עם ההתקפה של עדן שרם. הנה עדן שרם, כדור לתור החווה! שם שבר ברגע האחרון, יקיר שינה את הרגל. ויש לנו...
לקח גול פה מלוקאסה, ויש לנו קרן לזכותה של ביתר תל אביב רמלה, רוסלן ברסקי, הקשר הזה מרים את כל הכדורים החופשיים ואת הקרנות. נו. הנה הכדור של בסקי לתור הרחבה, נגיחה אחת הרחקה, פעם אחת דיה סבא, עלי מוחמד שם הולך על הכדור. רגע, רגע. הנה הכדור לתור הרחבה. הנה הקרן של ערן לוי. קרן של ערן לוי, קרן קצרה לעברו של קוגבניה, הוא בוודאי יחזיר לו. עכשיו העמדה יותר טובה לערן לוי. הנה הכדור לתור הרחבה, נגיחה, והכדור ליד העמוד. זו הייתה נגיחה של הבלם ז'דנוב, שהוא והבלם השני שינה, עולים לכל כדור חופשי ולכדור קרן. כן. כן, בוודאי. אני, ביתר תל אביב בדרך כלל מניעה כדור, אבל היום מכבי נתניה לא נותנת לה למשום. הם לוקחים את הכדור וישר מאבדים אותו באמצע המגרש, ולכן ראית את ההתקפות המסוכנות של ביתר תל אביב, ברגע שהם נתנו כדורים ארוכים לעברו של עדן שרם. הנה עכשיו הכדור קדימה לעברו של דיה סבא. האם יש לנו נבדל? לא. דיה סבא בועט מהאוויר ליד הקורה של סער חסון. אנחנו עדיין ב-1-0 מאותו שער של שון וייסמן בדקה ה-12 למשחק. זהו אושר אבו, הבלם של ביתר תל אביב רמלה, והבא לקבל את הכדור גלאזר. יותר מדי שחקנים שחקו כאן בנוער של מכבי תל אביב, לא מעט שחקנים. יכול לספור לכם עכשיו גם את עידן כהן, גם את שחר פיבן, גם את גיא אביב, גם את ברסקי, גם את גלאזר, גם את דור ג'אנד, פשוט קבוצת בת של מכבי תל אביב. כן, אני איתכם.
שלא יהיו משחקים בסוף השבוע. אתה יודע, בשבוע שעבר קיבלנו מלא מלא הודעות, משה, על ילדים שנסעו שעה שלמה, שהורים מימנו מכיסם את ההסעות בילדים, הגיעו, לא היה שופט, לא היו מוכנים לשחק שתי הקבוצות, חזרו הילדים בוכים הביתה. אל... לא, אבל בליגת העל וליגה לאומית הם מעוגנים, יש להם את השכר. הנה הכדור הארוך של ערן לוי, וייסמן בתור הרחבה, וייסמן מוסר, לא, עדיין לא, הנה אביב אברהם, 16 מטר מהשאר לדיה סבא. כדור גדול של ערן לוי לדיה סבא. האם דיה סבא עושה את ה-2-0? לא! איזה חלש לשוער! הלוואי שהייתי יודע, הלוואי שהייתי יודע, כי... רגע, קודם כל אני עדיין לא יודע ואני אבדוק את זה, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. איזה טעות, האם ערן לוי מול שער ריק עושה 2-0? ערן לוי במספרת, לא! הכדור נעדף מסער חסון, עלה לגובה, ערן לוי... רגע.
רגע, רגע. בוני, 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 בוני. זוהר בעלול בוודאי מאזין לנו, נכון? יפה. הנה הרכב במלואו של הפועל רמת גן במשחק נגד אקו ב-1975. הכל מהראש. בשער, שימו לב, יוז'י סורינוב, אתם יודעים, רגע, איזה כדור גדול לקוקבניה, אבל הכדור נהדף, שימו לב. אבי בוקסמבום, מגן ימני, בלמים פרימו ולוריה, מגן שמאלי, יעקובסון. בקישור יוסי נעים, דני קופמן, שוקי דנישבסקי ורוני קלדרון. בהתקפה, אחד הכישרונות הגדולים שהיו לכדורגל הישראלי, ולא, שימה לשוחד, תקשיבו טוב. זה הייתה קבוצה ענקית של הפועל רמת גן, עם אורי ויינברג, אבל בסופו של דבר הפועל אקו היא זו שעלתה עם המאומת אלוהים ויוז'י סור... כדורגל, 30... כן, כן, זה הייתה רמת גן, אני הייתי בנוער, הם היו בבוגרים, אתה יכול להבין אותי. ועוד סקופ קטן, אני עשיתי ל... לא, לא, זה אף אחד לא יודע, אבל אני רוצה להגיד לכם סקופ קטן, זה אף אחד לא יודע. אני עשיתי למאיה, ביתו של רוני קלדרון, רוני ויעל היו זוג נשוי בגבעתיים, ואני במשך שנה שלמה עשיתי למאיה, שהיום היא צריכה... עשיתי לה בייביסיטר, בטח, אני הייתי בבוגרים של רמת גן. אתם יודעים, דבר גדול, מי שאימן את הפועל רמת גן, היה שים בן יונתן בתקופה מסוימת. ושים בן יונתן, שאני הייתי בנוער, בשביל שיהיה מתח במשחק נוער נגד בוגרים, היה מוריד את פרימו ואת פרימו ואת קלדרון. הנה ההזדמנות של ביתר תל אביב! איזו הזדמנות! שושה נודף! רוסלן ברסקי עם כדור הקרן, כדור קצר, חוזר מדור ג'אן. מה יעשה ברסקי? קולט את הכדור. הנה עכשיו הוא יעלה את הכדור לתור הרחבה, הזדמנות, שושן יוצא.
טעות גדולה של שינה. בוא נראה עכשיו מה יעשה לוקאסה. כדור טוב, ברסקי, ברסקי, כדור רוחב, אחת אחת! עד אחת אחת, דורג'אן בדקה 37! התקפה יפהפייה של ביתר תל אביב, דורג'אן, שער ריק, אחת אחת בדקה 37. לא, לא נראה לי שהנבדל, הוא נתן רוחב וג'אן בא מאחורה, אבל אולי תוכלו להסתכל. אחרי, לומר את האמת, אחרי השער של וייסמן היו שתי הזדמנויות טובות, לא נכנס, והנה ביתר תל אביב, רועש. הנה דיה סבא, עדיין דיה סבא, עדיין דיה סבא. קרן של ערן לוי בדקה 41. הנה הכדור שטוח יוצא לקורה והחוצה.
תודה בוני, אנחנו בדקה 42, ירידה ביכולת של מכבי נתניה בדקות האחרונות, ביתר תל אביב תוקפת, היא מסוכנת, כמו עכשיו עם לוקאסה, כדור עכשיו הגיע ימינה, מה תעשה ביתר תל אביב, כדור לתור הרבה, דורג'אן, דורג'אן כדור רוחב, לא, שינה הפיים מציל, עכשיו כדור רגל שמאל, הכדור מגיע לעברו של אביב, הנה ברסקי, יואו, איזו עצירה של שושן, אלה ללא צל של ספק בכלל, ללא צל של ספק, כן, נתניה לא מתגברת על ההתקפות האלה של מכבי נתניה. שקט. לא, לא. הדקות האלה הם, הקהל שקט, בוני. הקהל שקט עכשיו. זה הזמן שלו. אבל עכשיו הוא שקט. בוני, עם התקפה עכשיו של מכבי נתניה, עם ויקי כחלון. אנחנו שתי דקות וחצי לתוספת הזמן של גל ליבוביץ'. הנה אביב אברהם עוברת קו מחצית המגרש. שמאלה לאירן לוי. מה יעשה אירן לוי? מוסר לכדור לקוגבניה. עכשיו הוא משאיר אותו מול עידן כהן. בוא נראה אם הוא יעבור את עידן כהן. לוקח לאמצע לרגל ימין. כדור לתור הרחבה על הידיים של שר חסון. ושר חסון מרגיע כי כל שחקני ביתר תל אביב בחלק המגרש שלהם. ואני רואה פה כמה את אמיר תורג'מן, כמה הוא אש על הקווים. מה זה אני אוהב מאמנים ככה שכל הזמן מסבירים לשחקנים שלהם. הנה הכדור עכשיו של עידן כהן, המגן הימני. חוטף לו קוגבניה, עובר בין הרגליים. כדור חופשי לזכותה של מכבי נתניה. שתי דקות לתוספת הזמן. עדיין 1-1. שון וייסמן קבע 1-0 לנתניה בדקה 12. דורג'אן ישבה בדקה 37 לביתר תל אביב רמלה. עכשיו כל התנועה קדימה של הצהובים כחולים לתוך הרחבה של סער חסון. כדור חופשי למכבי נתניה בתוך הדקה 44. בוא נראה מה יעשה אירן לוי, הכדורים שלו תמיד תמיד מסוכנים. הנה הכדור עולה. יש לנו כדור חופשי, 20... רגע! בוני. כן. מי יכול להיות? בוני, אתה היית, אם היית שחקן עם אירן לוי, רק הוא, וזה... בוא נראה אירן לוי, 23 מטרים, קו כמעט ישיר. אם זה עובר את החומה זה ברשת, לא יעזור כלום לסער חסון. הנה הכדור שלו ברגל שמאל, אבל הפעם לידיים. כדור לא חזק במיוחד. אגב, משה, היית פרשן של המשחק, הטוב ביותר בליגה הלאומית השנה לטעמי. ההתקפה הראשונה של מכבי נתניה. כדור טוב של עלי מוחמד לתור הרחבה. הנה אביב אברהם. קובי מור, כדור רוחב, וייסמן.
אלי מוחמד. הנה דיה סבא, מולו גל פיבן. הנה ברסקי. אביב אברהם. הנה מכניס את הכדור לווייסמן. וייסמן מגיע, לא! איזה יופי, לוקאסה, עדיין לוקאסה, כדור חופשי לביתר תל אביב. אנחנו בדקה 49, כדור חופשי לביתר תל אביב, המחצית השנייה 4 דקות שלה, התקפה רודפת התקפה, שתי הקבוצות רוצות לכבוש שער ולעלות ליתרון 2-1. עכשיו זו ההזדמנות של ביתר תל אביב, רוסלן ברסקי ליד הכדור, לידו הקפי, אבל ברסקי קח את הכדור. כל השחקנים כבר בתוך הרחבה של מכבי נתניה. האם ביתר תל אביב רמלה עושה כאן מהפך? נכנסנו לדקה 50, ברסקי ליד הכדור, מקבל את השריקה מלייבוביץ', הנה הוא יוצא לדרך, הנה ברסקי בועט למשקוף! עדיין ההתקפה של ביתר תל אביב נגיחה והחוצה. איזה בעיטה של ברסקי לחיבורים הקרובים, אבל למזלו של שושן, הכדור יוצא החוצה. הנה כדור עכשיו מגיע, ערן לוי בועט את הכדור מעבר למחצית המגרש, עכשיו משאיר לבד על כדור של 100 מטר את דיה סבא, דיה סבא! איזה רגל של שר חסון, מוציא השער בטוח! דיה סבא בועט, שר חסון שם את הרגל כמו שוער כדוריד, קרן למכבי נתניה, אבל תיקחו את ההתקפה מתחילתה, ערן לוי... לא, מה זה מתפרצת? החלוץ של נתניה בועט כדור 5 על 100 מטר, מתי ראית דבר כזה? לא ראיתי דבר כזה. כדור 5 שאיבת החלוץ של נתניה ל-100 מטר, זה לא יאמן. כן, אני אומר שזה רק הוא, לא, לא, מתי חלוץ בעד כדור 5 והשאיר שחקן מול שוער? אין דברים כאלה, זה דבר מוזר מאוד בכדורגל, אבל אתה יודע מה, יפה מאוד לראות את זה. שמע, ערן לוי כדור 5, זה בדרך כלל שוער בו את כדור 5, זה נדיר. והשאיר את דיה סבא מול שוער. דורג'אן, מה יעשה דורג'אן?
הנה ביתר תל אביב עם דור ג'אן. תודה בוני, דקה 57, 1-1 עדיין, ביתר תל אביב פתחה טוב יותר את המחצית השנייה, הגיע גם להזדמנות טובה מאותה ביתה של רוסלן ברסקי, נתניה מתקשה בינתיים בהתקפה, בוא נראה את ערן לוי עכשיו, הנה רץ קדימה שון וייסמן, ערן לוי מריץ אותו קדימה, יוצא לכדור שחר חסון, סער חסון ולוקח את הכדור הזה, יוצאת קדימה ביתר תל אביב, קבוצה נהדרת, שום חילופים, לא בביתר ולא בנתניה. בינתיים אני רואה רק את אולסק מתחמם, אבל הוא מתחמם, עדיין לא נכנס לשחק. בואו נראה עכשיו את מכבי נתניה, מתחילה עם השוער שלה, רן שושן. מוסר את הכדור לעברו של שינה, כל השחקנים באים לקבל כדור, בואו נראה מה יעשה שינה עם הכדור, מוסר את הכדור לדיה סבא, אבל זה עדיין רחוק רחוק מאוד. שוב הכדור לעברו של שושן, מה יעשה שושן? עכשיו הוא צריך לבוא את הכדור קדימה, הוא מוסר את הכדור לעברו של שינה. אין תנועה מספיק למכבי נתניה, הנה עכשיו יקבל את הכדור עלי מוחמד, הוא יוצא קדימה, צד שמאל קובי מור, מוסר את הכדור שמאלה לקוגבניה, קוגבניה עכשיו הלך שרק יותר באמצע המגרש, מקבל את הכדור, מכבי נתניה לאט לאט, עוברת עכשיו רק עכשיו את מחצית המגרש עם ויקי כחלון, אנחנו בתוך הדקה 58, דיה סבא מוסר את הכדור לאביב אברהם, מקבל חזרה ומאבד את הכדור, טובה מאוד ביתר תל אביב, הנה עכשיו היא תצא קדימה, עם השחקן שלה לוקאסה, אבל הכדור לא מגיע אליו, חוץ לזכותה של מכבי נתניה. מכבי נתניה חייבת שינוי, היא די רדומה, הייתי אומר לכם, מהשאר של וייסמן היא לא טובה. עכשיו ערן לוי, הנה הוא רואה את קובי מורץ קדימה, מוסר את הכדור קדימה, עליו עידן כהן, אבל הכדור יוצא החוצה, חוץ לטובת ביתר תל אביב רמלה. אלה פני הדברים עכשיו, נתניה לא טובה במחצית השנייה ב-13 הדקות הראשונות והיא חייבת להתאושש אם היא רוצה לנצח למרות שגם במצב הנוכחי טקו פה וטקו באקו יכולה לחגוג אליפות.
עדן שרם. איזה טעות של קוקבניה! איזה טעות של קוקבניה! דורג'אן! לא! הוא נפל! איזו הזדמנות לדורג'אן להפוך כאן את התוצאה עם טעות גדולה של קוקבניה! נתניה לא טובה, ולפני דקה הזדמנות אדירה לדורג'אן לעלות ל-2-1. הוא חוטף כדור מקוקבניה, הולך לבד מול השוער, רגע לפני שהוא בועט את הכדור לרשת, הוא פשוט מועד. אף אחד לא נגע בו, מעד, ויכול היה לכבוש פה את השערו השני, ולעלות את ביתר תל אביב רמלה ל-2-1. ביתר תל אביב טובה בהרבה במחצית השנייה ממכבי נתניה. ויכול להיות שזה החילוף שיבוא לקבל שוב פעם את השליטה במרכז השדה, כי אולסק, אנחנו יודעים שזה שחקן שיודע להחזיק כדור ומיד הוא ייכנס, מיד אנחנו נראה במקום מי. מכבי נתניה חברים, לא בעניינים במחצית השנייה, אולי מסתפקת בטקו, אני לא מאמין, אבל היא לא שולחת מספיק שחקנים להתקפה. מסתפקת במסירות קצרות במרכז השדה, וזה לא מה שיביא לה את השער. דווקא ביתר תל אביב הייתה קרובה מאוד. הנה כדור פנטסטי של רן לוי לעברו של כחלון, כל כך לא מדויק, והנה אולסק ייכנס למגרש. לא משחק משהו שלהם, לא משחק משהו שלהם. לא מספיק תוקפים, לא מספיק מקבלים כדורים. אביב אברהם יוצא, אנחנו בדקה 63. אולסק מחליף את אביב אברהם לתפוס את מרכז השדה, שחקן שיודע להניע כדור, משחק באמצע השדה, שולח עכשיו קצת את אלי מוחמד יותר קדימה. נראה האם זה יעזור לקבוצה של דראפיץ' את ברדה, שהמחצית השנייה ברדה הוא על הקווים. כדור חוץ של הקאפי לזכותה של ביתר תל אביב רמלה, קדימה לעברו של לוקאסה, נגיחה אחת, וכדור חוץ לזכותה של נתניה. כשאני מסתכל על הכוון, בוודאי כולכם מכירים את הכוון הוותיק, עמיחי מוזס. עמיחי מוזס לא שפט 7 חודשים, הוא חלה במחלת הנשיקה, מחלה איומה. אתה לא זז מהמיטה, אתה מתקשה מאוד, הפסיד 2 נסיעות אדירות לחוץ לארץ, להיות שופט רביעי במשחקים גם של ליברפול, גם של מנצ'סטר יונייטד, אבל זה סוף סוף הוא בריא. כן, כן, אמרתי לו, העיקר שאתה בריא, ואם אתה עכשיו על הקווים, אז אתה 100% בריא. הוא אומר לי, בטח עשיתי מבחן כושר, אבל 7 חודשים הייתי גמור. עמיחי מוזס מהשופטים היותר נחמדים שיש לנו בכדורגל הישראלי. אנחנו בדקה ה-64, הנה אולסק מניע כדור, אבל עדיין זה אחורה לעברו של השוער שושן. יוצאים קדימה. בוודאי, יהיה לה 9 הפרש מרמת גן, אבל הפרש שערים של 22 גולים יותר, וזה המון. היא לא תנצח 3 פעמים בתוצאות אסטרונומיות, ומכבי נתניה לא תפסיד כמובן. אבל אנחנו עכשיו עם ההתקפה של ביתר תל אביב, מאוד מאוד מוצאת חן בעיניי, ביתר תל אביב רמלה במחצית השנייה, לא מתרגשת, מניעה כדור, שחקנים מוכשרים מאוד, לא פחות מהשחקנים של מכבי נתניה. הנה עכשיו שון וייסמן, מנסה פעם אחת עם הקאפי, אבל חוטף מהקאפי וזה קוקבניה. אולסק מניע כדור עכשיו קדימה לעברו של שינה. שינה עוברת כמה מחצית המגרש, מקבל את הכדור עכשיו ויקי כחלון. מה יעשה ויקי? סינה שאל אותי על כחלון וקובי מור, לא טובים היום שני המגינים האלה, לא
לא תוקפים מספיק, וזה פלוס גדול שיש לך בקבוצת כדורגל שני מגבינים תוקפים מהירים. עכשיו קובי מורו וקו מחצית המגרש, מקבל המגן השמאלי שקבע שער יפה נגד אפולו המדגן השבוע באיצטדיון המדגן, אבל הוא חוזר אחורה ומוסר את הכדור לאלי מוחמד, מעלה את הכדור תוך הרחבה, דיה סבא מנסה לנגוח, שם שם הראש הקפי בסגירה אלכסונית פנטסטית, קרן למכבי נתניה, דקה 65. בוודאי, הם שינו קצת, אולשט נשאר מאחורה, דווקא מוחמד הלך קדימה. עכשיו שימו לב לתרגיל הבא, מכבי נתניה עושה את התרגיל הזה 3 שנים. ערן לוי עכשיו 25 מטרים מן השער, אבל מזהה את זה, שחקן של ביתר תל אביב, הנה הכדור עולה לתוך הרחבה, והכדור מגיע לידיים של סער חסון. 65 דקות של כדורגל, 1-1, ביתר תל אביב גם מבצעת שינוי, סואל ארמלי נכנס לשחק במקומו של לוקאסה, בעמדת הקיצוני השמאלי, שני השחקנים האלה. עכשיו שאני משדר, אני כאילו חוזר שנתיים שלוש לאחור, ומשדר את הנוער של ביתר תל אביב, הנוער הנהדר הזה, אבל השחקנים האלה קיבלו רק את הצ'אנס לשחק בליגה הלאומית ולא בליגת העל, לעומתם מתן חוזז ויונתן כהן משחקים בליגת העל. בוא נראה. אני איתך בוני, אני איתך, אין מה לפחד לתת את הילדים המוכשרים האלה לשחק בליגת העל. ליגת העל שלנו לא מורכבת רק ממכבי תל אביב ובאר שבע, יש הרבה קבוצות שאפשר לשחק בהם. בוא נראה עכשיו את המגן הימני, עידן כהן למשל, המגן הימני, הוא הגיע מהפועל תל אביב, הוא היה המגן הימני של הפועל תל אביב, יליד 96, בן 21, מגן ימני מצוין. הנה עכשיו שולחים קדימה את ערן לוי, עוצר עם החזה, שם עליו יד הקפי ויש כדור חופשי לזכותה של מכבי נתניה. בואו נראה מה תעשה מכבי נתניה עם הכדור החופשי, התנועה עכשיו קדימה גם של הבלמים, תישארו איתי לכדור החופשי ואחרי זה אתם יכולים להמשיך הלאה, כי כל התנועה... יופי, כדור חופשי מרחק 40 מטרים לזכותה של נתניה, הבלמים של מכבי נתניה שינה וז'טנוב בתוך הרחבה, גם קוקבדיה, גם וייסמן, הנה הכדור שלו לא מדויק, ערן לוי לא מדויק, גם הוא לא מדייק וגם הוא צועק על השחקן שלא קיבל את הכדור, וזו לא תנועה של קפטן הקבוצה, אתה טעית, תשתוק. הנה וייסמן, מגיע הכדור עכשיו, יש לנו נבדל, נבדל, נבדל. ארמלי, איזה יופי ארמלי, אבל הכדור נעצר אצל ז'טנוב. בוא נראה את דורג'ואן, בוא נראה את דורג'ואן, כמה הוא מהיר, הנה הוא מעלה את הכדור לתוך הרחבה, מגיע שם בצד השני. דורג'ואן, לוקח לרגל ימין,
מוסר את הכדור לארמלי מעל השער. קוגבניה, איזה כדור גדול לויקי כחלון, הנה ויקי לתור הרחבה, אין שם אף שחקן. אנחנו בדקה ה-71, עדיין 1-1 שביתר תל אביב טובה יותר, היה עכשיו ניסיון של ויקי כחלון להעלות את הכדור לעברו של וייסמן, אבל לא הגיע אל הכדור, ונתניה תתחיל שוב מחדש, עם ז'דנוב, מוסר את הכדור לאולסק, מתחילים בפסים קצרים בחלק המגרש שלהם, עד שבא שחקן ובועט את הכדור קדימה לעבר ההתקפה, עכשיו זה אולסק עם הכדור, מסתובב פעם אחת, אין לו למי למסור עדיין, עכשיו מוסר שמאלה לעברו של קובי מור, יש למכבי נתניה בערך 20 דקות, אולי לעלות כאן ליתרון. ארמלי. אנחנו עם עוד התקפה של ביתר תל אביב, דקה 73, עדיין 1-1. דור ג'אן, שחקן שעושה פעם אחת מצד ימין, פעם אחת בצד שמאל, התקפות יפהפיות לביתר תל אביב. אין נבדל, אין נבדל, עכשיו רוסלן ברסקי, הקפטן, רגל שמאל לתור הרחבה, לא! החמצה ענקית של ביתר תל אביב רמלה. זהו עדן שרם, דווקא הוא יודע את מלאכת הכיבוש, ומול השוער. מכבי נתניה לא, אין, יש דווקא חילוף בביתר תל אביב, אתם יודעים מי נכנס, גאל מרגוליס, אתם בוודאי זוכרים אותו. הוא מחליף את עדן שרם, זה שהחטיא עכשיו ממש ממטרים ספורים את היתרון של ביתר תל אביב, ולכן אנחנו ב1-1, מרגוליס ייכנס, מכבי נתניה עם הגנה לא טובה היום, ואם מרגוליס ייכנס עם המהירות שלו, יכול לעשות להם צרות צרורות. מרגוליס במקום עדן שרם. אנחנו בדקה... ב
בוני, בוני, הם לא ביום טוב היום. מה אני אגיד לך? שאף שחקן היום לא ביום טוב? באמת שלא. הניסיונות שלהם עקרים, זה לא נתניה שלוחצת קדימה, חוטפת כדור ברחבה. אתה לא רואה אותם היום לוחצים ליד ה-16 של ביתר תל אביב רמלה. הנה עכשיו ערן לוי מכשיר את הכדור לדיה סבא. אי אפשר לדעת אצל נתניה מה היא עושה אף פעם. הנה הכדור שלו כדור רוחב, כל כך לא מדויק. עידן כהן מרחיק עד ערן לוי. ערן לוי 40 מטרים מן השאר, בוא את הכדור לווייסמן. אין נבדל! ואין גם שאר! סבא! סבא! וייסמן כן! 2-1 ג'ון וייסמן! בדקה 75 כן טובים, לא טובים, הם נותנים את הגולים, ושון וייסמן הוא האיש החם בשבועות האחרונים, ווייסמן עם צמד אישי היום בדקה 75, 2-1, והוא עשה זאת קודם בדקה 12, נתניה 2, ביתר תל אביב רמלה 1, שון וייסמן. ואני אומר לך בוני, הם לא טובים, הם לא לוחצים, אבל כל כדור של... אז את זה אתם תצטרכו לראות בהילוך החוזר. אני משדר בל... אין נבדל, אין נבדל. אני, באמת שאני נותן קרדיט לעמיחי מוזס, כי באמת הוא תופס פה, חבל על הזמן את הנבדלים, ואם הפעם הוא השאיר את הדגל, ניתן לו קרדיט, למרות שאם יהיה לנו... אתה צודק? בוא נה, תשמע, הוא גם לובש 9. מי מעיז ללבוש 9 בדור של שיהיה פיינגנבוים? אתה היחיד... מה, אני לא צודק, משה? 9 זה... 2. כן, הקהל היה קצת רדום בדקות האחרונות, אתה יודע מה זה, של הקבוצה לא הולך, ועכשיו כל 10,000 הצהובים שחורים בהחלט מעודדים את הקבוצה. הנה ההזדמנות של ביתר תל אביב, הנה הכדור לתוך הרחבה, מרגוליס לא מגיע. ערן לוי לדיה סבא, דיה סבא, דיה סבא.
הנה ערן לוי. ערן לוי לתוך הקרן. ערן לוי. דיה סבא. הנה דיה סבא. הנה עידן כהן לתוך הרחבה, פיבן. ברסקי מכניס כדור. אנחנו בדקה 83, עדיין ב-2-1 לזכותה של מכבי נתניה, ושהחמאתי בתחילת השידור למאמן אמיר תורג'מן, תראה, הוא משחק, מי שעוקב אחרי ביתר תל אביב, אנחנו ראינו אותם כל השנה, הוא מאוד התקפי עם הקבוצה שלו. כן, ניסיון התקפה של מכבי נתניה. התחלתי לומר רק על אמיר תורג'מן, שהוא שחקן מאוד, מאמן מאוד מאוד התקפי. כל השנה ראינו אותו, שידרנו אותו. אז אם הוא נקלע לפיגור, זה ישר בא לידי ביטוי במגרש, וגם היום פתח עם שלושה קשרים. נכנס לפיגור, עכשיו הוא עם שני קשרים וארבעה שחקני התקפה. חבר'ה, צריך להגיד לו מילה טובה. הנה הכדור עכשיו לעברו של שון וייסמן, עוד מעט הוא כנראה יוחלף על ידי בדש. כדור מצוין של אולסק, עכשיו כדור שמאלה לעברו של קובי מור. בואו נראה מה יעשה קובי מור מול עידן כהן, המגן השמאלי מול המגן הימני. זהו אולסק. אבל עכשיו הכל הולך אחורה, אוטוטו ייכנס ברק בדש. ברק בדש שאמור היה להיות התשע של מכבי נתניה בהרכב הראשון, פשוט וייסמן נכנס כאן לכושר פנטסטי שהמאמנים של מכבי נתניה. Thank you.
חילוף, חמש דקות לסיום, בוני, חילוף במכבי נתניה, עדיין 2-1, וייסמן כובש הצמד בחוץ, ברק בדש בפנים, ואירן לוי כמחווה נותן לו גם את סרט הקפטן. האם הוא גם יכבוש? כן, האם הוא יכבוש? אנחנו מיד נראה, כי הנה מכבי נתניה יוצאת, אבל הקפי, המגן השמאלי, הוא זה שנפגע, וזה כדור חופשי לזכותה של ביתר תל אביב ורמלה. רוסלן ברסקי, הקפטן של ביתר תל אביב ורמלה, מאוד מוצא חן בעיני השחקן הזה היום. הוא הטוב בשחקני ביתר, הוא מניע אותם ללא הכרה. הנה עכשיו הכדור לעברו של שחר פיבן, בלם טוב מאוד. עכשיו אנחנו מסתכל קדימה, רואה את לוקאסה, לוקאסה מהיר מאוד, עליו קוגבניה, צד ימין מקבל את הכדור, עידן כהן, עידן כהן לתוך הרחבה, הניסיון נגיחה ולידיים של שושן, שוער של מכבי נתניה. כדור לא חזק במיוחד, לא נאמר לנו על דבר כזה. קודם כל אסור להיכנס לקר הדשא, אתה יודע, זה הפחתת... לא ידוע לי, אבל אנחנו פה בלייב עם מצלמות, אנחנו נצלם הכל, משה, אתה יודע. אבל לא ידוע, לא ידוע לנו משהו על, על חגיגות מיוחדות, אולי יהיה משהו ספונטני. הנה ברק בדש מנסה לעברו של אירן לוי על הקפי, שהלך לשחק מגן שמאלי, עכשיו לוקח את הכדור, בועט אותו קדימה לעברו של ברסקי, וארמלי שם את הראש, אבל הכדור מגיע לשינה, הבלם של מכבי נתניה, מוסר את הכדור לכחלון, כחלון המגן הימני, מוסר את הכדור לאלי מוחמד, וזו ההזדמנות למרגוליס, אבל הרחקה של ג'טנוב לחוץ, חוץ לזכותה של ביתר תל אביב רמלה, 4 דקות לתוספת הזמן של השופט לייבוביץ', 2-1 למכבי נתניה, צמד של שון וייסמן לנתניה, דור ג'אן לביתר תל אביב רמלה, הנה ברסקי, ברסקי לדור ג'אן, ברסקי בתור הרחבה, מה יעשה ברסקי בכדור, אבל הם מוצאים כדור קרן, לייבוביץ' ליד הכדור אומר כדור קרן, ברסקי רץ לקחת את כדור הקרן, התנועה כולה של 20 השחקנים לכיוון שערו של שושן שוער נתניה. אמנם האוהדים של מכבי נתניה חוגגים כאן, אבל אנחנו בקרן למכבי, לביתר תל אביב רמלה. הנה הקרן של ברסקי עולה קדימה, שושן יוצא קולט, הוא יכול להציץ את הכדור קדימה מהר, כי סבא לבד מול השוער, צריך לבוא את הכדור לסבא, זה מה שהוא עושה, לא, זה כבר מאוחר, וסבא לא אוהב את זה, אבל אין מה לעשות, שושן לא ישתחרר לביתה חזקה, והכדור עדיין בידיו. 3 דקות לתוספת הזמן, 2-1 למכבי נתניה על ביתר תל אביב רמלה. למרות הפיגור, ביתר תל אביב רמלה לא הייתה פחות טובה ממכבי נתניה, אפילו לעיתים טובה ממנה. עכשיו מקבל את הכדור אולסק, מסר את הכדור למוחמד. מכבי נתניה משחקת בעצלתיים, פשוט זה לא המשחק שאפשר לסמן עליו וי מהטובים ביותר שלה, אבל אפשר לסמן עליו וי שכנראה המשחק הזה יעלה אותה ליגה. הנה דור ג'אן, דור ג'אן מוסר את הכדור לברסקי, ברסקי לוקח לאמצע, ברסקי בועט, לא טוב, מגיע לכדור בדש, אבל מקדים אותו עידן כהן. ביתר תל אביב כולה בהתקפה, היא משאירה 3 שחקנים למטה, היא מסתכנת, אבל יש משהו בסיכון הזה. הנה הקפי, מה יעשה הקפי? בא לקבל את הכדור ברסקי, הוא חוזר אחורה, דן גלאזר עכשיו יקבל את הכדור, משאיר את הכדור לאושר אבו, הבלם, חוזר את הכדור לארמלי, ארמלי עם אולסק, צד ימין שם השחקן פנוי, זה עידן כהן המגן הימני, עליו כבר קובי מור, הנה עידן כהן, לוקח לאמצע, בא לקבל דן גלאזר, דן גלאזר מוסר את הכדור קדימה ללוקאסה, לוקאסה עליו קוגבניה, הכדור שלו עולה לא מדויק, יגיע אל הכדור אלי מוחמד, אולי אלי מוחמד יוציא את מכבי נתניה להתקפה, לאט לאט הוא עושה את זה, 2 דקות לתוספת הזמן, עדיין 2-1 למכבי נתניה, כדור לא טוב שלו, הקפי לוקח, ארמלי, בא לקבל את הכדור גלאזר, גלאזר לידו ברסקי, ברסקי יש בעיטות טובות, רואה בצד ימין עכשיו את לוקאסה, עדיין לוקאסה, קרוב לרחבה, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ניסיון נגיחה שם, לא מגיע, מגיע ברסקי, בדש שם ראש, מוסר את הכדור לאירן לוי, אירן לוי שולח את הכדור לבדש, אבל אושר אבו היה קרוב מאוד ולוקח את הכדור וגולש. היא תוקפת עם שחקן וחצי, אתה צודק, היא רוצה שהמשחק יסתיים, אבל מוחמד חוטף. והנה בדש, הם עכשיו 3 בהתקפה, אחד מהם זה אירן לוי ליד בדש, הנה אירן לוי, מוסר את הכדור לא טוב, כמו תמיד הוא לא מדייק במרבית המסירות שלו. עכשיו זה הקפי, יוציא את ביתר תל אביב להתקפה, אנחנו בתוך הדקה, לא, יש לנו עוד 50 שניות, אנחנו נראה. 50 שניות לתוספת הזמן. קוגבניה שם רגל. מוסר את הכדור לאירן לוי, כל כך לא מדויק היום קוגבניה, כמו לא מעט שחקנים של מכבי נתניה. אוטוטו יקבל את הכבוד, עמי התאגה. עכשיו זו ההתקפה של ביתר תל אביב רמלה. אולי ההתקפה האחרונה ב-90 הדקות, אבל יהיה לה כמובן תוספת זמן. אבו מוסר את הכדור ימין המצוין לעברו של עידן כהן. עוברת כמה חצית המגרש. 4 שחקנים של ביתר תל אביב כבר קוברים לרחבת ה-16, מחכים לכדור. עדיין עידן כהן.
שריקות של אוהדי מכבי נתניה. אוטוטו נראה את התוספת זמן, אבל קודם כל יהיה לנו שינוי גם בביתר תל אביב, גם במכבי נתניה. קודם כל ערן לוי יצא, עמי התגה ייכנס, זה בנתניה. לוחץ יד לשופט גל לייבוביץ'. שלוש דקות תוספת זמן, או שזה שלוש מספר החולצה? מיד אנחנו נראה, בוני. אנחנו ב-2-1 למכבי נתניה. קודם כל ערן לוי יוצא ועמי התגה יקבל את הדקות האחרונות של תוספת הזמן. ומי החילוף של ביתר תל אביב רמלה? נו חבר'ה, עכשיו אני רואה את לוקאסה, הוא זה שיצא. אנחנו שתי דקות, כן כן, שתי דקות נשארו, עדיין 2-1 למכבי נתניה. 10,000 צופים כאן מחכים בכל רגע לשליריקה של גל לייבוביץ', ומכבי נתניה עולה באופן סופי, מעשי, תיאורטי, כל מה שאתם רק רוצים, כי היא תגדיל את הפער. שלושה מחזורים לסיום המשחק, מהפועל רמת גן ל-11 נקודות. הנה עידן כהן, עוד התקפה של ביתר תל אביב רמלה, לוקח את הכדור ג'דנוב, מוסר את הכדור עכשיו לעמי התגה, מוסר את הכדור לבדש, אולי התקפה האחרונה של מכבי נתניה, לא ממהרת, מוסר את אחורה. הכדור עכשיו קדימה לעברו של דיה סבא, הוא מצליח להגיע. הנה דיה סבא מוסר את הכדור לעמי התגה. עמי התגה קורב ל-16 מטרים, מוסר לבדש, מוסר לבדש, מוסר לבדש! נראה לשור! אוי, זה היה קרוב! עוד דקה! הנה רציתם את הקהל, הנה הקהל, תקבלו אותו בשלמותו. חגיגה בעיצומה. לא כל יום קבוצה עולה מליגה לאומית לליגת העל לעיני 10,000 צופים. הנה דיה סבא לוקח לרגל שמאל, עדיין דיה מסתובב מאבד. עכשיו אולי התקפה האחרונה של ביתר תל אביב. פיבן, בלם מצוין, אני מציע לשים לב אליו. שחר פיבן, בהחלט בלם מצוין. כדור חופשי לזכותה של ביתר תל אביב. הקהל צועק יש, אבל עדיין לא הסתיים. הם לא הבינו שגל לייבוביץ' שרק לכדור חופשי לביתר תל אביב רמלה. אוטוטו אתם תקבלו את השריקה האחרונה, והצלמים שלנו כמובן יראו לכם את אוהדי מכבי נתניה. שימו לב מה קורה כאן. כל השחקנים הולכים קדימה לרחבת ה-16. כולם כולל כולם, של נתניה, של ביתר תל אביב רמלה. ולכן ביתר תל אביב יוצאת קדימה. עם ברסקי, האם הוא יעזור להשוות את התוצאה? לוקח את הכדור עכשיו קומפניה, מוסר את הכדור קדימה. 2-1, ומצטרף בדש ל-3 מול 1. הנה עכשיו סבא, האם מכבי נתניה נועצת את השלישי? מוסר את הכדור למוחמד, מוחמד! לא! שר חסון עוצר את אלי מוחמד. והנה שריקת הסיום, מכבי נתניה חוזרת אחרי עונה אחת לליגת העל. היא פתחה עם -9 נקודות, והחגיגות כאן בעיצומם. אוהדים רבים של הקבוצה, בוני שיה ומשה, הם אוהדים רדומים, אבל הם הגיעו לגמר הגביע, הם הגיעו לחצי גמר הגביע, והם הגיעו היום 10,000 במספר לחגוג את מכבי נתניה את התשובה חזרה לליגת העל. אז זהו זה, אנחנו ב-2-1, כן, כן.